מה המצב, עומר? טוב, מה שלום, מקבלית? וואלה, מה אני אגיד לך? עשיתי אתמול קוקה. וכן, הרגשתי ששיחות טלפון כבר לא מפחידות אותי, וזה, הרגשתי שאני על הגג בעולם, הרגשתי ממש כמו מלכה. אבל לא יודעת, זה כל היום סביב זה, אני כאילו כל היום רוצה עוד ועוד, כאילו די, זה לא נגמר. עוד שורה ועוד שורה. בואי נראה את השבנים. זה התפקיד שלו, זה נופן. צריכה לכם לתחזק אותו. כן, אבל כל חצי שעה, שורה. זה די, נמאס לי כבר. שתחררי מזה, תעיפי לי, תעשי AMD. מה, עם AMD אני ארגיש... AMD תרגישי מלכה. שאני מלכה. ולא תפחדי משיחות טלפון. כן, אני ארגיש שאני מלכה. טוב, וואלה, אני באמת מלכה. כולנו. אז אמדי, אתה אומר. אמדי.